ככל שהמטוס לא יימצא בשעות הקרובות, כך גובר הסיכוי שלו להיכנס לסטטיסטיקה, שלא יימצא לעולם. חיים שני. אבא שלי מפוצץ בסודות. מה זה? היוכטו? אמא, אנחנו צריכים לדווח. את לא אומרת מילה לאף אחד. אפשר לקטע שרה? זה ג'ורג'י, הוא אחד משלנו. אשתו והילדים היו על המטוס. מה קרה להם? מכירה את הבחורה הזאת? הבחורה הזאת לא קיימת. יאללה, בלגן. למה חשבת שעצרנו אותך? יש תורה שלמה על בוגדים. היי!